אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט. הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל שבור. כל סורוקה. כל המיון. אתם לא מבינים מה הולך פה. תראו את כולם רצים. תראו את האנשים. תראו את האנשים. תראו. פה נפל הטיל. Тут жопа, полсороки ушло. Все стекла, все здание, все тут. Охренеть, такой взрыв. אני בחיים בנס, נודר נדר. נפל בסורוקה הטיל. בנס, הכל פה שריפות, בלגנים. תראו מה קרה לי לבית חולים. תראו. פה עמדתי, תראי, כל הדלת עפה עליי, אליי. פה כל היום אנחנו יושבים, פה. תראי כל הבית חולים. תראו, אני מזהה. וואי, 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 וואי.